אני בעיקר רוצה, האמת שקצת תאמם את האורות. טוב, אז תקשיבו, בעצם לא היה לי מושג שאני שנייה. בחיים לא הייתי שנייה בחורפייה, אני תמיד כזה בשעות הקטנות. וגם בכלל זה כנראה מתאים, כי בעצם כאילו עד ממש לפני כמה ימים או שבוע בערך כזה, כאילו ידעתי שיש את החורפייה וידעתי שהיה לי משהו בראש וכאילו, אבל לא הייתי ממש במין, כאילו זה לא קורה, זה לא באמת קורה עד שזה לא קורה ולא קלטתי שזה קורה, והיה לי את הדבר הזה שכזה אני איתו מתחילת המלחמה, מין איזה סיפור כזה שפועל בתוכי, שמאוד רציתי להביא משהו ממנו לפני השיר שאני הולכת לשיר. אז כל השבוע האחרון ניסיתי להיות איתו, וכזה ניסיתי לראות איך אני הולכת להביא אותו, וזה לא הסתדר, זה לא קרה, ואיכשהו פשוט שחררתי אותו. ומה שקרה אתמול, זה בעצם הסיפור שאני הולכת לספר לכם, זה שאתמול, ממש אתמול אחר הצהריים, אחרי שכבר אמרתי לעצמי, טוב, אני רק אשיר את השיר ואני לא אגיד כלום, אבל אתמול בערך ב4 אחר הצהריים הייתי נורא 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 עייפה, אחרי יום שלם של טיפולים ולילה עם ממש מעט שעות שינה, ובכלל ימים כאלה קשים והרבה כובד ועצב, קיצור, הייתי גמורה מהעייפות והלכתי ב4 ורציתי לישון והייתי באיזו דריכות נורא גבוהה ולא הצלחתי להירדם והייתי מתה מהעייפות, ועוד היה לי איזה זום בערב, כאילו אמרתי לעצמי, אסנת, את חייבת לישון שעה, חייבת, ואני לא מצליחה לישון, ואני מרגישה פתאום שכאילו אני נכנסת לאיזה, כמו איזה טריפ כזה, כאילו משהו מתחיל לקרות לי בגוף, איזה אנרגיה משתוללת כמו מין ערס כזה שעובר בגוף, בדם, ופתאום אני ממש מרגישה שהלב שלי נשרף, ממש נשרף, וזה ממש כואב, וזה ממשיך, וכאילו פתאום עוברת לי המחשבה הזאת בראש, אין לי מושג איך ממש במילים האלה עוברת לי המחשבה בראש, כאילו שיט, אולי זה מה שציפור האש מרגישה שהיא נשרפת, ואז כבר היה ברור שאני לא ירדם, כאילו התחיל לי איזה מבול של מחשבות, ואני אומרת לעצמי, וואו, כאילו זה לא רק איזה דבר יפה ונשגב שקורה, היא אשכרה נשרפת, וזה חתיכת דבר כואב. ואתם מכירים את ציפור האש, נכון? היא מין יצור אגדי כזה וקסום, שמופיע בהמון המון מיתולוגיות, מכל מיני מקומות בעולם, ממצרים העתיקה ומפרס ומסין ומיפן, ומיוון כמובן, ומספרים עליה שהיא הייתה נורא יפה ומלכותית וגם מאוד מאוד עדינה ומאוד מאוד שקטה, והיא הייתה ניזונה ממי טל, ובאחת הגרסאות, אם אני לא טועה, או יכול להיות שדמיינתי את זה, אבל נראה לי שיש איזו גרסה שמספרים עליה, שהיא גם הייתה הציפור ששרה הכי יפה בכל העולם. והיא הייתה שרה הכי יפה בכל העולם, כי כשהייתם שומעים אותה שרה, אז כל מי שהיה שומע אותה היה בטוח שהיא שרה בשבילו, ושהיא שרה עליו. וכל הזמן כולם באו אליה, ורצו לראות אותה, ורצו שהיא תשיר להם, והיא כבר לא יכלה לסבול את זה. והיא החליטה להתבודד, ולחיות על איזה עץ איפשהו במדבר, ולא לראות אף אחד. אבל פעם ב500 שנה או פעם ב1000 שנה בערך היא הייתה שרה מין שיר כזה, שיר קינה ושיר געגועים לשמש, כי היא הייתה ציפור אש, היא הייתה מהשמש, והיא הייתה שרה, ובעצם תוך כדי השירה, הקינה הזאת שלה, היא הייתה נשרפת, וכשהאפר היה נושר ומתאסף על האדמה, היא בעצם הייתה נולדת ממנו מחדש. ואז אמרתי לעצמי בתוך ההזיה המשונה הזאת, אבל למה לה? כאילו, למה לה? ואז פתאום הגיע לתוך ההזיה הזו, וזה תכף נגמר, סליחה, אבל זה הסיפור. ואני אומרת לעצמי, אבל למה לה לחזור? למה לה להתחיל את הכל מההתחלה? כאילו, די, תחזרי לשמש. ואז אני אומרת, וואו, זה כמו סיזיפוס, שהמסכן הזה, המלך, שניסה להתגבר על המוות, והאלים הענישו אותו בזה שהוא יחיה חיי נצח בהם, הוא כל יום מחדש צריך
לדחוף סלע נורא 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 כבד, וכמעט שהוא מגיע לפסגה, הסלע מתגלגל והכל מתחיל מחדש. ואז התחלתי במבול מחשבות הזה להיכנס לעולם הזה של הפיזיקה הדמיונית שלי, שכאילו מתחילות להיווצר מין קטגוריות כאלה וזה מתפרק לחלקים, ואז אני מתחילה לחשוב על המשך הארוך והמשקל הקל והחוסר תנועה והטרנספורמציה לעומת המשך הקצר והמשקל הכבד והתנועה החזרתית והסטגנציה. ואז אני שואלת את עצמי, אבל מה ההבדל בין זמן קצר שלא נגמר לזמן ארוך שלא נגמר, ואיך זה שעכשיו שני הדברים האלה כל כך קרובים, כאילו איזו הצטלבות של המציאויות האלה בתוכי, וכאילו סיזיפוס כל יום עושה את הדבר הזה, ופעם ביומיים שלושה הכל קופא והסלע עומד במקום, ופתאום הוא הופך לציפור האש ושר קינה גדולה ונשרף, קינה גדולה של 500 או 1,000 שנה, בערך כל יומיים שלושה. וזהו בעצם, זה הסיפור. אין לו איזה פואנטה ברורה או מהלך גמור, אבל זה תמונת מצב של השבוע האחרון בטוח, ואולי אפילו יותר. אז ככה אני עכשיו, קצת אסנת, קצת ציפור האש, קצת סיזיפוס, קצת בטח עוד כל מיני דברים. ואני הולכת לשיר שיר. כל הלילה בכיתי ריבונו של עולם, אולי יש מוות שאין בו אלימות, מוות שדומה לפרח. כל הלילה הפלתי תחנוניי, אפילו אני עפר תהיה בי מנוחה. להביט אל גובהי שמיים, עוד ועוד ועוד, להיפרד מיופייה, להיפרד, להיפרד. כל הלילה חשבתי בריות רבות גרות בחזי הכואב, וסיפורים שנים צריך להדליק נר ולהביט עליהם בטרם עשן המוות, להביט
עולם. מה דקה 97? 10 דקות 97, ככה.